נתונים לנו שתי קודקודים סמוכים של מעוין ומשוואת אחד האלכסונים. אנחנו צריכים ליצור את משוואת האלכסון השני, את שיעורי נקודת המפגש ואת שיעורי הקודקודים האחרים. בואו רק נסרטט את זה רק כדי לראות בעין על מה מדובר. עכשיו, לא חייבים לבזבז זמן ולסרטט את זה במדויק על מערכת הצירים, אין לזה שום ערך מוסף, לכן אני לא ממליץ להשקיע את הזמן. מה שאנחנו יודעים במעוין, ומאוד חשוב לזכור בשאלה הזאת, שהאלכסונים מאונחים זה לזה. וזה אתם צריכים לזכור, כי זה לא כתוב בדף נוסחאות. בואו נרשום את זה. הוספתי פה גם חוצים, זה שתי הדברים, זה המשפט בעצם שאנחנו נצטרך להשתמש בפתרון התרגיל הזה, במעוין, האלכסונים מאונחים זה לזה, וחוצים זה את זה. אוקיי? זאת אומרת, נקודת המפגש פה זה אמצע של שתי אלכסונים, ובין שתי אלכסונים יש 90 מעלות. זה דבר שאנחנו חייבים לדעת כתנאי מקדים על מנת לפתור את התרגיל הזה. עכשיו בואו נראה מה אנחנו עושים. אנחנו צריכים למצוא את משוואת BD. כדי למצוא משוואת קו ישר, תמיד חייבים שיפוע ונקודה. נקודה כבר יש לנו, 7-4. צריכים את השיפוע. אנחנו יודעים שהאלכסונים מאונחים זה לזה, ואנחנו יודעים שבשני קווים, שני ישרים מאונחים, M1 כפול M2 שווה מינוס 1. מכפלת השיפועים שווה למינוס 1 בין ישרים מאונחים. משוואת האלכסון AC נתונה לנו פה. ופה ה-M שווה 2. כי תמיד